10, 9, 854. החלטה 854 עולה לשלב הבא. אגם הנתונים הממשלתי לתכנון, דיור ותשתיות כבר כאן. אז שנייה לפני שמתחילים, בואו נצלול אל מהו אגם נתונים. אגם נתונים, או Data Lake House, הינה פלטפורמה מרכזית אשר משמשת לאחסון נתונים גולמיים מכל הסוגים, ומטרתה לאחד ביניהם ולהנגיש אותם באמצעות כלים מתקדמים, ישירות בענן או בצריכה למערכות המשרדיות. האגם ממוקם בענן הממשלתי נימבוס, והוא מאפשר שימוש בשירותים ובכלים העדכניים ביותר הקיימים בענן עבור עולמות הדאטה של התכנון, הדיור והתשתיות. אגמה דאטה מאפשרת לגופי הממשלה להסיר מחיצות ולאחד כוחות, וביחד, בזכות שיתוף פעולה פורץ דרך, נוכל לקבל וליישם החלטות חכמות יותר, מהירות יותר ומתקדמות יותר. כי עם אגמה דאטה, כולנו הולכים להיות חלק ממהלך היסטורי גדול. מעכשיו, נחבר בנתונים עדכניים ממשרדים שונים אשר יהיו זמינים בכל רגע נתון. נוכל לאחד, לנתח ולהציג מידע מרחבי ואלפא-נומרי, נוכל לעקוב אחר פרויקט מתחילתו ועד סופו ונזהה דפוסים ומגמות כדי לחסוך זמן ותקציב. נאתר פערים והיעדר סינכרון לפני שהם הופכים לחסם או עיכוב ועוד. בפלטפורמה אחת נוכל כעת לראות את התמונה המלאה, לבצע תעדופים, לנתח את ההיסטוריה, לגבש תחזיות לעתיד ולייצר תובנות שאפשר לקבל רק בזכות חיבורים בין מאגרי מידע. התיאום והסינכרון בין כולנו יזניקו אותנו צעד אחד קדימה, יקצרו לוחות זמנים, יעזרו לנו לייעל תקציבים ומשאבים ציבוריים, לקבל החלטות בשגרה ובחירום, והכי חשוב, מהיום כולנו מדברים בשפה אחת. פלטפורמת אגמה דאטה היא לא פחות ממהפכה של שיתוף פעולה בין גופי הממשלה, המאפשרת לנו להעניק לאזרחי ישראל שירות מצוין, יעיל ואיכותי. ביחד נתכנן את ישראל קדימה.